התוכנית המפורטת, הבוחן כולל 40% שאלות שמתייחסות לאסיימנט, לצ'אט אסיימנט שעשיתם, ושימו לב שבצ'אט נתתי לכם דיזיין, השאלות מתייחסות לדיזיין הראשוני שנתתי. זה שהצלחתם לפתור את הצ'אט אבל לא עשיתם את זה לפי הדיזיין שנתתי, לא יעזור לכם בבוחן, כי השאלות מתייחסות לדיזיין, הן בודקות את ההבנה שיש לסטודנט לדיזיין שנתתי. זה שאלות לגבי 40% הראשונות? 60% השאר של הבוחן מתייחס לנושאים האלה, כאשר איפה שמופיע 3 פעמים פלוס, זה אומר שיש סיכוי יותר גדול לשאלה, אבל זה לא מחייב. כאשר בטריקי קווי, כאשר בנושא של threads, עד ל-wait ו-notify, לא כולל wait ו-notify, כי במקרה לא הספקנו היום. לא להתבלבל עם הפוסט בגוגל גרופ שלנו, שם אני בסך הכל מספר לכם איזה טריקי questions כבר יש, שאפשר להשתמש בהם כדי להתכונן בנושאים מסוימים. רק בנושאים האלה יש טריקי questions, וגם כן לא הרבה. אבל בנושאים אחרים פשוט אין טריקי questions שהם רלוונטיים. שאלות?